ואתה חמוד קטן, זה יהיה מסכן, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 לא הכרתי את החוטים. לא הכרתי. מה ככה? גם זה זה פעם השלישית שאת עושים את זה, ונפסל לזה. 3, ליאור רנן. 8, 9, אוקיי, זה מתחיל? כן. זה פתאום תספשו. פוגעתי בו, יאללה, זה החוצה. נפגע. טוב, מה סבבה? יאללה, דבר עם מישהו. זהו. סלמת אותנו, אחי. זה לא בסדר. יאללה, בוא נעלה את זה ליוטיוב. אני מתחיל. לא, אל תסגר לו. אמא שלך פה פוטר ואתה חמור קטן. מאיפה אתם מתמריה? כן. איזה כיתה? דעת. בכלל לא ראיתי. תודה. זהו? וואו. רגע, מי זה? מה? התעללות בחנה. התעללות בחנה. נאדה. שפה, אבל מתי? מגניב.